עדיין עושים את זה ביום הראשון. אני אזכיר פה סיפור קטן וקצר מרב נפתלי מרופשיץ. הוא ידוע, הוא היה תלמיד של החוזה מלובלין. פעם אחד בראש השנה, שכמובן הרבי נפתלי מרופשיץ התארח אצל רבו, הלך לרבו, והנה רואים שבזמן התשליך, דווקא רב נפתלי מרופשיץ לא הלך עם כל החסידים עם הרבי שלו לים, כולם הלכו לחוף על מנת לעשות תשליך, והוא לא הלך. בחזור, כשהרבי חזור, היה בחזור עם החסידים, אז רואים את רב נפתלי מרופשיץ רץ לכיוון הים. אמרו לו, הרבי כבר חזר, מה אתה עכשיו רץ לים? אז הוא אמר, אני הולך לאסוף את העבירות שהרבי שלי זרק. זה היה הגדלות של החוזה מלובלין, ואיך שהחשיב אותו רב נפתלי מרופשיץ, שהוא הולך לאסוף את העבירות, שנזכה בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ימחול את כל עוונותינו וישליך אותם במצולות ים.